פורד אדג' קרוס אובר יוקרתי מאובזר ומעוצב. האדג' משלב בתוכו את העוצמה והנוכחות של רכבים אמריקאים, אבל עם העידון, הגימור ואיכות הנסיעה המכוונים לשוק היוקרה האירופאי. ממש לקחו מה שטוב מכאן ומכאן. אנחנו נחזור לזה עוד. אם כבר קראתם או שמעתם על האדג', אתם לא חייבים לשמוע הכל. אתם פשוט יכולים ללחוץ כאן למטה על מה שמעניין אתכם ולקפוץ ישר לשם. כבר בדור הראשון שלו, העיצוב של האדג' גרף מחמאות, ונדמה כי בדור הנוכחי, פורד לקחה את העיצוב צעד נוסף קדימה. גריל הכרום המרשים, הכימורים בצד, חישוקי 19 אינץ' ופס התאורה לאורך כל חלקו האחורי של הרכב, נותנים מראה אלגנטי וספורטיבי עם אופי בולט ומסובב ראשים. את תחושת היוקרה האירופאית של האדג' מרגישים במלואה מיד כשמתיישבים בתא הנהג המהודר, במיוחד באיכות החומרים וההרכבה. חלל רחב ונוח להפליא עם מרווחי ראש ורגליים מהגדולים בקבוצה, פלסטיקה איכותית ורכה במיוחד, משטחי אור, גימורים מתכתיים, תאורת אווירה במגוון צבעים, ריפודי אור מחורר בשלל גוונים ושילובים ייחודיים. כל אלו יחד מספקים לנהג ולנוסעים נוחות מפתיעה ולא מתפשרת. על כל העושר הזה צופה חלון פנורמי ענק ששופך אור ואוויר שממלאים את חלל הרכב. האדג' מעניק נוחות אמיתית כמו שהיינו מצפים מרכב אמריקאי מפנק. המושבים הקדמיים, המחוממים והמקוררים מתכווננים לעשרה מצבים שונים. אפילו הנוסעים מאחור ייהנו ממושבים מחוממים. גם תא המטען מפנק. כאשר הידיים עמוסות, נפנוף הרגל מתחת לפגוש האחורי והדלת האחורית נפתחת. קיפול המושבים, לחיצה קטנה על הכפתור כאן ומערכת האיזי פולד נכנסת לפעולה. אין ספק, לא חסכו בשום פרט. בעיקר כשצוללים לביצועים של האדג' שמאפשר בחירה בין שני מנועי בנזין המשודחים לתיבה אוטומטית בעלת שישה הילוכים. מנוע 3.5 ליטר עוצמתי, שישה צילינדרים, המפיק 285 כוחות סוס, ומנוע טורבו בנזין בנפח 2 ליטר בטכנולוגיית האיקובוסט המהפכנית ועטורת הפרסים של פורד, המספק 245 כוחות סוס ומאפשר צריכת דלק משופרת וחסכונית מבלי להתפשר על חוויית נהיגה זריזה ונוחה. יש דברים שאפשר לראות ולהסביר, אבל חוויית הנהיגה עצמה זה משהו שצריך להרגיש. תחושת העוצמה האמריקאית והשליטה וההיגוי האירופאים מייצרים נסיעה חלקה ויציבה. ובכל הנוגע לבידוד רעשים, יש כאן בהחלט עליית מדרגה. פורד לקחו את הטכנולוגיה באדג' לקצה, עם מגוון מערכות נוחות ובטיחות מתקדמות. המערכת הראשונה היא מערכת הבליינד ספוט, שמחפה על שטחים שאנחנו לא רואים בכביש, ומטריעה באמצעות נורה במידה ורכב נכנס לשטח המת שלנו בזמן נסיעה. מערכת נוספת עוזרת לנהג לשמור על נתיב הנסיעה ולהימנע מסטייה מסוכנת. המערכת עוקבת אחרי סימוני הנתיבים בכביש ומטריעה באמצעות רטט בגלגל ההגה וחיווי קולי כשסוטים מהנתיב. במידת הצורך, המערכת אפילו יודעת להחזיר את הרכב אוטומטית למרכז נתיב הנסיעה. פורד תכננו את האדג' כך שיוכל לסייע לנו בכל תרחיש. גם המפתיע ביותר. המערכת הבאה פועלת בעזרת מצלמת 180 מעלות הממוקמת על פגוש הרכב, כלומר מטר וחצי לפני הנהג. המצלמה מציגה תמונה פנורמית של מכוניות, הולכי רגל, רוכבי אופניים וכל מה שמחוץ למרחב הראייה של הנהג ועלול לפגוש אותו בפתאומיות. גם חלקו האחורי של האדג' צויד בשלוש מערכות בטיחות שעובדות יחד ומאפשרות לכם תמרונים קלים מאי פעם. חיישני רוורס, מצלמת רוורס, ומערכת המטריעה על סכנות שנמצאות מעבר לפינה. תא הנוסעים עצמו בטוח מאי פעם, עם 8 קריות אוויר ועוד 2 חגורות בטיחות מתנפחות ייחודיות ליושבים בשורת המושבים השנייה. באדג' מערכת עזר אקטיבית לחנייה, במקביל ובניצב. האדג' מסייע במציאת מקום חנייה, בכניסה אליה ואפילו ביציאה ממנה. לאדג' ממשק מקורי וייחודי, MyFord Touch, שפותח בשיתוף מייקרוסופט, המאפשר מגוון של דרכים לתפעל את מערכות הרכב. בואו נבין איך הוא עובד. את המזגן, לדוגמה, אפשר להפעיל באמצעות כפתורי המזגן עצמם, במסך המגע המרכזי 8 אינץ', ואפילו על ידי פקודות קוליות. Climate, 21 degrees. Setting temperature to 21 degrees. רגע, לאדג' יש עוד הרבה מה להציע. הנה על קצה המזלג כמה מערכות מעניינות שתמצאו בו. מערכת שמע ווידור מתקדמת מבית סוני עם 12 רמקולים, חיישני גשם ואורות אוטומטיים, גלגל הגה עם מתגי העברת הילוכים, בקרת אקלים מפוצלת,
תאורת אווירה בפתחי הסף, כניסה והתנאה ללא מפתח וסקיוריטי קוד, ככה שאתה יכול להשאיר את המפתח ברכב וללכת לים לדוגמה, בלי שום דאגות. לאדג' ישנן שתי תצורות הנאה, קדמית בגרסת All-Wheel Drive המשפרת את אחיזת הכביש, סלול וסלול פחות, ומנתבת אוטומטית את כוח המנוע לגלגלים עם האחיזה הטובה ביותר בכביש. הפורד אדג' מגיע בשלל תצורות ושילובים שונים. שילובים בין תצורות הנאה שציינו לפני רגע, בין שני המנועים שהזכרנו קודם לכן, ארבע רמות אבזור ומגוון גדול של גימורי פנים, כך שרשימת התכולה שעליה עברנו משתנה בין השילובים השונים. אם תרצו לשמוע עוד, בסוף הסרטון תהיה הפניה לאתר בתוכלו לקבל את הפרטים המלאים. זהו, נראה לי שדיברתי מספיק להיום. אני בינתיים יוצא לסיבוב, ואנחנו ניפגש בסקירה הבאה. להתראות.